שלום, שגיב. מה הבאת לנו כאן? אנחנו בדרך לים? לא, אנחנו לא בדרך לים, אבל הבאנו גלשן לתוך האולפן היום. מה עושים? מדמה בעצם גלישה בים, עובד על כל השרירים בגוף, בעיקר שזה ליבה. שיווי משקל. בדיוק, נכון. שיטה מאוד ידידותית, מתאימה לכולם אגב. לכולם? גם לי? לכולם, מילדים עד מבוגרים, לכולם, ו... זה נראה מאוד מאתגר. האמת שזה מאתגר, ואפילו זה משקם. אז ככה שזה ממש מיועד לכולם. זאת אומרת, כולם יכולים. מה בעצם, מה בעצם עושים בשיטה הזו? אוקיי, okay, אז השיטה הזו בעצם עובדת על כל הגוף, כמו שאמרנו, בעיקר על שרירי הליבה, והמון המון פאן. אנחנו רוצים להביא שיטה חדשה היום לחדרי הכושר. מביאים את, אינדור... את הים לחדר, לחדר הכושר. בדיוק, מביאים את הים לחדר הכושר, עושים כיף למתאמנים, אווירה מאוד מאוד כיפית. אה, פתאום, אתה יודע, אתה, כולם רגילים למכשירים והכל, ופתאום יש גלשן בחדר כושר שאפשר לעשות עליו הכול. את כל האימון חדר כושר אני יכול להביא על הג וכמובן שזה אה, עובד על שיווי המשקל, שזה האתגר העיקרי. זאת אומרת, מעבר לדברים הרגילים שאנחנו עושים בחדר הכושר, on top of it, גם לשמור על שיווי משקל. בדיוק. אני כבר ממש מחכה לראות, בוא תדגים לנו בבקשה. אין שום בעיה, כמובן שאנחנו עובדים על הבורד בלי נעליים. אנחנו נדגים את התרגיל הראשון שנקרא פופ-אפ. פופ-אפ. פופ-אפ שמדמה את הגלישה, איך אנחנו עולים לגל, אז יש לנו את עניין החתירה. ממש גלישה אמיתית. ממש, אני מדמה. את החתירה בתוך המים. על איזה שרירים זה עובד בעצם? פה כל שרירי הגוף בעצם עובדים, בעיקר שרירי הליבה. אני עולה מהמצב הזה לפלנק, אני מעביר את הרגל קדימה. וכך אתה בעצם עובר למצב גלישה. ואני עולה למצב של גלישה. ככה אני בעצם על הגל עצמו, אני תמיד גם עם הפנים קדימה. ממש מדמה, כי הגלים לוקחים אותי לקדימה ולא... אנשים בדרך כלל לומדים פה, ושעה אני עוד מתקן אותם. צריך להסתכל ישר. כשמסתכלים קדימה, כן. השאלה אם זה יכול ממש ללמד אותך לגלוש בים. אה, האמת שזה נותן המון המון בסיס. כוח. וכוח, וכשזה מגיע לבורד בים, זה לא אותו הדבר, אבל זה ממש ממש... זה אפשר. התחלה טובה. יש עוד איזשהו תרגיל שאתה ממליץ? בואו ניקח תרגיל השני. עם משקולות, אוקיי? ניקח תרגיל שממש מדמה את החדר כושר. זאת אומרת, מעבר ל... שרירים של המשקולות, אתה גם שומר על שיווי משקל באותה... בדיוק. ארץ. מה שאני בעצם עושה פה, זה תרגיל שנקרא מכרעים. אני שומר שבטח זה יהיה החוצה, הבערך שהיא לא תגלוש ותעבור עוד קו אה, כפות רגליים. זאת אומרת, זה סקווט כבר... כזה. זה מכרעים. מכרעים. דומה לסקווט, גם עובד על הרגליים. אתה מחייך, אבל זה נראה קשה. האמת שזה נורא קשה. זה קשה. אבל זה כיף ומאתגר. ו... יש איזה שהם הגבלות או סיכונים בספורט הזה, יותר מכל ספורט אחר? לא, אין שום הגבלות ושום סיכונים. קלה קלות! יש כלאות. פה המון פאן. המון פאן. המון פאן. הייתי מצטרפת, אבל אני פשוט לא בלבוש אבל... המתאים. חבל. סגיב אוחנה, תודה רבה לכם. לת...